דקה הזו שבה הרגל נושאת את כל הגוף, את ההוויה, מהוססת, לא בטוחה, נסמכת על מכשיר או על יד תומכת. זה הרגע שבו הכאב הופך לשווה בזכות ההליכה, תחושת העצמאות, השנייה שבה כל התודעה מרוכזת, במה שהיה פעם כה פשוט וברור. ההישג שבצעד, השכר לכאב. זהו ניצחון עצום במאבק מתמשך. מעולה. לאט למטה, לאט, שליטה. יהודה בוארון, שוער מכבי חיפה, רגע פעיל וספורטאי ובהבזק של שנייה, מחוסר הכרה, ללא תנועה. אלונה, נערה יפה ששאפה להיות דוגמנית, ילדה שהחיים החלו זה עתה לחייך אליה. הפיגוע בדולפינריום הפך אותה לפגועה בכל חלקי גופה. עודד יונה, קצין בכיר בצה"ל, אשר בן יום הפך מאיש נמרץ למשותק בכל חלקי גופו. בית חולים לוינשטיין הוא בית חולים הגדול והמוכר במדינת ישראל בתחום השיקום. הוא בית חולים שהפך למושג ולמותג הודות להצלחות הבלתי רגילות בשיקום של המקרים הקשים ביותר במדינת ישראל. כל החולים מחוסרי הכרה שנפגעו במלחמות ישראל או פיגועי הטרור, מגיעים לשיקום היום לבית החולים לוינשטיין. הרעש, הריח של העשן והדם, פיגוע טרור, הזעקות, האימה, השקט של המוות או הדממה שבזוועה. התנפצה לה התמונה המוכרת, ומחדש יש ללמוד להיעזר ולרכוש בשנית את העצמאות שנגזלה באחת. אני כמטפלת כל הזמן מסתכלת קדימה. חולה שוכב במיטה, אני רוצה לראות אותו יושב. חולה יושב, אני רוצה לראות אותו עומד. הוא עומד, אני רוצה לראות אותו הולך. הוא הולך עם הליכון, אני רוצה לראות אותו הולך עם מקל. אלונה, את הולכת כל כך יפה עם המקל. כל כך יפה, חבל אלונה עם הליכון. בלי מקל במקל. במקום בו המוח אומר ריבוע והיד מעגלת, אלונה והאחות נאבקות להחזיר את מה שהיה פעם מוכר ונמחק. צעד אחר צעד, לכבוש וללמוד מחדש את השפה ואת המיומנויות. הגעתי פה מחוסר הכרה, והתעוררתי פה, בבית חולים הזה. הם החזירו אותי לחיים. תהליך השיקום הינו תהליך מתמשך, כמו פציעה עקב בצד אגודל. משקפיים, בפורים מתחפשים את זה. נכון, אז מה שמים בפורים על הפנים? מסכה. נכון. לגבי יהודה, כל גלגול הינו ניצחון. תנועות שהיו חלק בלתי מורגש הופכות להישג אדיר שאין שני לו. השריר שפתאום נענה להוראה הניתנת מהמוח. עיקשותם של המטפל והמטופל יחדיו. הקשר שנוצר, אם אני עובדת עם מישהו 2, 3, לי יש פה מטופל שאני עובדת איתו כבר 6 שנים. זה בחור בן 25, 8 שנים אחרי תאונת דרכים, שכברת הדרך שהלכתי איתו מצעדים עם הליכון ועד היום שאנחנו מתחילים לרוץ. זה איזשהו תהליך שנבנה פה בעבודה של צוות כולו. זאת אומרת, אני עובדת בצמוד עם הפסיכולוגית ועם הרופא, ויש פה עבודה רב-צוותית שהמטרה שלה היא להביא למקסימום שיקום. שבועות התנודדה סיגל יונסי, חיילת מצטיינת בתחום המחשבים, בין החיים והמוות. סיגל הייתה מאושפזת פה חודשים, היא הייתה כל כך שברירית, לא יכולה לתקשר, לא יכולה להגיד מילה אחת על כואב לי או לא נוח לי או אני לא מרגישה טוב. ואותו בוקר שהיא פתאום ענתה בוקר טוב, זו הייתה מסיבה שקשה לתאר כאן במחלקה. 2 של טיפולים, וסיגל בדרך לחיים עצמאיים. מאותו רגע ארור במלון פארק, שבו איבדה קצינת חיל האוויר הצעירה, שרי בן ארויה, את אביה ונפגעה בראשה, סומן המסלול. ושוב היא לומדת מדי יום את מה שפעם ידעה,